שלום, כאן שלמה קופר, וברוכים הבאים לסקירת הווידאו היומית של חברת טריידנט לתאריך ראשון במרץ 2011. על הפרק היום, חודש פברואר הסתיים. מי הייתה המניה החזקה ביותר במדד ה-S&P 500, ואיזה תשואה היא העבירה למשקיעים בה? מהו מושג חלון הראווה בסוף החודש, ולאיזו תנועה כל הסוחרים בשוק מצפים ביום הראשון של החודש? ומי הן המניות המעניינות ביותר למסחר היום? אז קדימה, מתחילים. יום אחרון של חודש פברואר נסגר בעוצמה, כאשר מחירי הנפט ממשיכים לתקן למטה מעט ומרגיעים את הסערה האחרונה בשווקים. לרגע המזרח התיכון לקח צעד אחד אחורה וישב על הספסל האחורי והקונים יכלו להמשיך את הסיבוב מיום חמישי האחרון ולסגור את חודש פברואר בצואות יפות. עוד לפני שנלך ונראה את התשואות לחודש פברואר, בואו נראה בזמן אמת מה החוזה העתידי על הנפט עושה כרגע, החוזה העתידי כרגע, בזמן אמת, נסחר ב-97 דולר ו-19 סנט לחבית נפט, מתחת ל-100 דולר. אנחנו כאן על הגרף היומי של תעודת הסל ספיי, חודש פברואר, היה חודש עם הרבה מהמורות בדרך, החודש התחיל חזק על, רגע, על רקע עונת דוחות טובה, כאן אנחנו מתחילים את חודש פברואר איפה שהסמן שלי נמצא. אך נפילת שלטונו של מובארק במצרים הובילה לירידות חדות והפגנות סוערות ואלימות, ואלימות גדולה בלוב הובילה את מחיר הנפטל מעבר ל-100 דולר במשך יומיים וכל זה שלח את השוק לנפילות בשבוע שעבר היה זה חודש קשה, אך בסיומו כל המדדים סוגרים חודש ירוק עם עליות סביב ה-3% ותשואות של 5% מתחילת השנה מי היו המניות החזקות והחלשות ביותר במדד ה sp 500 אז מובילה את העליות בחודש פברואר זאת מניית JDSU המנייה החזקה ביותר שבמהלך חודש אחד הצליחה להשיג תשואה של 45% למשקיעים לעומת זאת המנייה החלשה ביותר במדד ה sp 500 הייתה מניית אקמאי AKAM שבחודש פברואר ירדה ב-22 אנחנו אתמול במועדון המשקיעים של טריידנט, נכנסנו אה, למניית אקמאי בשורט מתחת ל-39 דולר ו-12 סנט, כבר התקרבנו אתמול ל-2 דולר של תשואה. היום האחרון של החודש נקרא בפי הסוחרים חלון הראווה. מנהלי התיקים משפצים תשואות ומארגנים את התיק לקראת שליחת הדוחות החודשיים ללקוחות. זוהי הסיבה לכך שבדרך כלל בשעות האחרונות של, חוד... של, של סוף החודש, ונראה את השעה האחרונה של סוף החודש אתמול, בתוך היום, בגרף חמש דקות על הספיי, בשעות האחרונות של החודש אנחנו רואים את קרנות הפנסיה ומנהלי עתיקים שרוכשים את המניות החזקות ביותר בשוק ובדרך כלל אנחנו נראה תנועה עולה. ליום הראשון של כל חודש יש גם נטייה להיות יום חזק במיוחד, אנחנו היום בראשון למרץ וכמובן מצפים לכך. אני אתן לכם סטטיסטיקה אפילו יותר חדה. אם אתם הייתם מנהלים תיק השקעות, בו הייתם קונים את השוק במחיר הסגירה של היום שסוגר את החודש ומוכרים אותו לאחר היום הראשון של החודש, הייתם משיגים 90% מתנועת השוק. שימו לב, 90% מתנועת כל השוק נעשית ביום הראשון של החודש. בואו נראה איך היום הראשון של החודש התנהג. בשלושת החודשים האחרונים. אז כאן אנחנו על מדד ה sp 500, אני מצביע על הראשון, על הראשון לפברואר, עלייה חדה בראשון לפברואר. נעבור לראשון בינואר. הראשון בינואר, יום המסחר הראשון היה בשלישי לינואר, עלייה חדה בשלישי לינואר. בואו נלך לראשון לדצמבר. בראשון לדצמבר, עלייה חדה בראשון לדצמבר, יש נטייה גדולה לשוק לעשות את המהלך הזה ולא מעט סוחרים מכירים את זה, זו גם הסיבה לעליות של אה, השעות האחרונות של החודש. אתמול, השוק גם נהנה מיום רכישות אגרסיבי של הפדרל רזרב שרכש כ-8 מיליארד דולר של אגרות חוב, זה מה שנקרא פומו די, אה, דיברנו על, אה, על כך, יש נטייה לשוק להראות תשואות טובות. ביום שבו הפדרל רזרב מתערב בשוק. היום, אגב, הפדרל רזרב אמור לרכוש בין 1.5 ל-2.5 מיליארד דולר של אגרות חוב. מניות הנפט, אתמול, משכו עניין רב בשעה האחרונה למסחר, לאחר שנודע כי ממשל אובמה העניק רישיון ראשון לקידוח במים עמוקים לחברת נובל מאז אסון הנפט של בריטיש פטרוליום של BP במפרץ מקסיקו לפני מספר חודשים. מניות כמו ריג. ריכזו עניין גבוה, מחזורי ענק ונסיקה בדקות האחרונות eh, למסחר כאשר הידיעה הזאת נודעה. גם eh, מניית דו נענתה מהעלייה האגרסיבית הזו eh, כלפי מעלה. הנה דו בשעה האחרונה eh, למסחר, מחזורים מאוד גבוהים, נסיקה של שני דולר למעלה. ונעבור לחברת נובל, שכמובן נענתה eh, מהתנועה וההודעה הזו. בואו uh, נעבור ונראה מה עשה השוק uh, בסיום היום, איך המדדים סוגרים. אז המדדים סוגרים את היום האחרון של החודש בעליות uh, שערים יפות. הדאו ג'ונס בעליות של 8 עשיריות, ה-S&P uh, 500 בעליות של uh, 6 עשיריות, וה-NASDAQ uh, בעליות uh, קלות, כמעט uh, ללא עליות. מבחינה טכנית, אנחנו עוברים uh, לגרף ה-SPAI, הגרף uh, הדיילי. הריברסל מיום שישי. או למעשה מאמצע יום חמישי, מחזיק מעמד והמדד מנסה עד כמה שיותר להתרחק עכשיו מממוצע נע ל-20 יום, בהמשך לכיוון הגבוה השנתי ברמת 134.69 שם מחכה לנו נקודת ההתנגדות הראשונה. לאחר מכן אנחנו שמים יעד נוסף לתנועת המחירים ברמת 136 נקודות. תמיכה ראשונה תהיה לנו מתחת לנמוך של יום חמישי, ברמת 129 נקודות. 129.70 ולאחר מכן ברמת 127.13 הנמוך של ה-20 לינואר, הנקודה שאני מצביע עליה כרגע. בואו נעבור מהר uh, למסחר שלאחר הנעילה ונראה איזה מניות עלו, איזה מניות ירדו ומי הן המניות המעניינות ביותר למסחר היום. אז המניה הראשונה שלנו, מניה סאנס, SONS, שקפצה בלא פחות מ-30% במסחר שלאחר הנעילה, לאחר שיצרנית סיעוד התקשורת הרימה את תחזית ההכנסות שלה ל-2011 לרמה של 285 מיליון דולר מרמה צפויה קודמת של 265 מיליון דולר. זאת גם הייתה מעבר לתחזית האנליסטים שעמדה על מכירות של 257 מיליון דולר אז סאנס מכה, מעלה את הציפיות, השוק אוהב העלאת הציפיות ומתגמל את המניה בפלוס 30%. מניה נוספת שריכזה העניין הייתה מניית חברת סאוט'ביז, החברה למכירות פומביות, היא נפלה בקרוב לשני אחוזים, לאחר הנעילה, לאחר שהיא שחררה את דוחותיה הכספיים לרבעון האחרון, החברה, שימו לב, הכתה את תחזית האנליסטים בשישה סנט למניה, כאשר דיווחה על רווח של 1.38 דולר למניה, לעומת צפי ל-1.32 דולר למניה. המניה כרגע מגיבה בירידות שערים, ייתכן והמשקיעים עוד ישנו את דעתם היום במהלך המסחר ונראה את המניה עולה, אבל בכל אופן המניה תהיה מעניינת. מנהיית הבנק, JP Morgan, JPM נפלה. בחצי אחוז לאחר הנעילה, הנה אנחנו יורדים, רואים את הירידה ב-JP מורגן, לאחר שפורסם כי הבנק מעורב ביותר מ-10,000 הליכים משפטיים נגדו, שעלולים לחשוף את הבנק לחיובים של 4.5 מיליארד דולר. עניין מיוחד היום בשוק יהיה במצרים דווקא. בורסת קהיר היום חוזרת חזרה לפעילות. הבורסה המצרית הייתה משותקת מאז נפילת ממשלתו של מובארק. תודה לכם על שהייתם איתי, בהצלחה במסחר היום ולהתראות בדוח המניות הבא.